עכשיו, אנחנו קוראים על המצווה הנשגבה של ברכס כהנים. כה יסבורכו אז בני ישראל עמו אלוהם. שלושת הברכות שלפי מדרוש החז"ל כוללים את כל הטוב והטוב שבעולם. יברך השם וישמרכו, יור השם פונו ולכו ויחונקו. ישו השם פונו ולכו ויושם לכו שולם. ואז הקדוש ברוך אומר, ושומי ישמי על בני ישראל ואני אבורכם. והסוגיה שבה אנחנו עוסקים היום, מה המקום של הקהל, של הישראל, של אלה שמקבלים את הברכה, האם בהם גם בכלל המצווה, ומה האיסור של זר העולה לדוכן. אלה שתי סוגיות שמעין שני צדדים של אותו המטבע. המשנה ברורה בבי הלכה, בתחילת סימן קכ"ח, זה הסימן של ברכס כהנים, כותב הקדמה קצרה, שתי שורות בשם החרדים, כוסף בספר החרדים, כך מביא המשנה ברורה, שגם הישראל המתברכים מפי הכהנים, גם הם בכלל מצווה זו. וזה תם ולא פירש, מה הכוונה שגם הם בכלל המצווה, באיזו מידה הם בכלל המצווה, ובאיזה דרך, ומה חלק המצווה שלהם. וניתן לפרש את הדברים בשתי דרכים, ובאחרונים אנחנו מוצאים את שתי הדרכים האלה, ואני היום רוצה להציע דרך שלישית שלדעתי היא הדרך הנכונה והמתיישבת יותר על הלב. יש מי שאומר שהמצווה הזו כוללת שני חלקים, ושניהם שווים כאחת. הכהן צריך לברך, והעם צריך לקבל את ברכס הכהנים. ואף על פי שבלשון הפסוק נראה שהקדוש ברוך הוא מדבר אל הכהנים, כה יסבורכו. אין בכך הכרח, ויכול להיות שגם אלה שמתברכים הם ממש בכלל מצוות עשה. כך הבין בעל ההפלוא, בקסובס חוב דל אדומת בייס, כך הבין תלמידו הגדול, החסם סויפה בתשובה שרחיים סימן חוב בייס. החסם סויפה מביא בטעות בשם סייפה יראים, וזה לא יראים, זה חרדים. אין הבדל גדול בין מי שירא למי שחרד. זה אותו דבר, אבל יש הבדל עצום בין היראים לחרדים. היראים היה מבעל יתויסס לבלוזה ומייץ, והחרדים היה 400 שנה ציים ממנו, והוא היה מחשובי המקובולים בחבריה של הארי בצוות. הם לא הכירו זה את זה. ומשום מה, בחסם סויפו החליף את החרדים ביראים, אבל הדברים הם של החרדים, ובתשובה הזו רואים שהחסם סויפר הבין את דברי החרדים, כמו שהבין רבו הגדול, שבני ישראל בכלל המצווה ממש. מאידך, יש מי שהבין, כמו רבי יהודה אסד, תשובה סמרי אסד, אור חיים, סמם מבוב, היה בן דורו של החסם סויפר, לא היה תלמיד של החסם סויפר כפי שיש רבים שטועים, ורבי יהודה אסד בסמם מבוב בתשובה שלו על אור החיים, הוא הבין שכל כוונת היראים, יסוד הדברים, שבני ישראל יש למצווה כאשר הם מסייעים ומאפשרים לכהנים לקיים את מצוותם. אז בטרם נראה לדקדוקי הדברים, אני רק רוצה להביא שתי דוגמאות מדברי הראשונים והאחרונים, למעין שתי הדרכים הנ"ל. ביבוא מסדף חוף למדנו שמן התורה, חי ולאוון מתייבמים, מותר לייבם חי ולאוון משום שמצס יבומי מצס עשה וידוחה לא תעשה. אז מנתור מותר לייבם חי ולאוון, אלה שחומם גזרו, גזר רבי ראשון, לא תביא שנייה, כך מבוא ביבוא מסדף חוף. ורבים שואלים, מן הראשונים ומן האחרונים, אבל מצוות העשה של יבום רובץ עליו, והלאו רובץ גם עליה. היא כשכוסף אישו לאיש לכל עונשין שבתוירו. אז איך העשה שלו יכול לדחות את הלאו שלה? ויש כמה דרכים. תירוץ אחד בתויסס, כסובס דף מם, שאין בזה כל מניעה. כן, הלאו של צד אחד יכול לדחות, העשה של צד אחד יכול לדחות את הלאו של צד האחר. כך כותבים התויסס לגבי חוצי עבד וחוצי בן חוירן, למה הוא לא יכול לשאת בס חוירן וישיבחו? וכותבים מתויסס שמצס עשה שלו הוא יכול לדחות את הלאו שלה. אבל רבים אומרים, והדרך הזו משותפת לפני ישוע ולרבים אחרים, שמצס יבום ניתנה ליובם וליבמתו גם יחד. אף על פי שלושון הפסוק כתוב יובם, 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 יובי עולהו, והכוסף מדבר אליו, זה רק משום שהוא יותר
אקטיבי, יותר פעיל, והיא יותר פסיבית. אבל המצווה שניתנה לו, ניתנה גם לה, והמצווה ססה רובצת גם עליו וגם עליה. סוף מסכת יומה. כתוב בגמור, גדול לתשובה, שדויך לא יסס שבתוירה. איזה לא יסס שבתוירה? מדובר בממרי דאגדתא, אבל גדול יוילם, בראשות תוספת יום הכיפור עם הרמב"ן חביב, עשו מטעמים מהסוגיה הזו. הגמור אומרת, כאשר אנחנו חוזרים בתשובה ומקיימים מצווה ססי, ושבתו עד השם אלוקיך, זה דוחה לאו שרובץ על הקודש ברוך הוא. איזה לאו? לא יוכל בעל הראשון לא שוב לקחתו. המחזיק גירושו עושה מי שניסס, עובר בלאו. ומכיוון שאנחנו ניסינו כביכול לאל אחר, לאלוהים אחרים, ונטשנו את הקודש ברוך הוא, והוא מחזיר אותנו אחרי שאנחנו חוזרים בתשובה, זה מחזיק גירושו עושה, גדול לתשובה שדויך לא יסס שבתוירה. שואל תוספת יום הכיפורים, מרן בן חביב, אבל מצאת שוב ורובצת עלינו, והלאו זה כביכול של הקודש ברוך הוא. הוא שואל את אותה שאלה, הוא אומר, לא, מצאת שובה וחייבת גם את הקודש ברוך הוא. אנחנו מצווים לשוב, והוא מצווה לפתוח שער לדווקא בתשובה. אז אלה שתי מקורות שבהם אנחנו מוצאים, שלמרות שמצאת ניתנה לפלוני, היא כוללת גם את אלמוני או את אלמונית. כך אנחנו מוצאים ביבום, כך אנחנו מוצאים בדרך אגדתא בסוף מסכת יומא, כך אפשר לפרש את היסוד, את החידוש, שמצווה ברכס כהנים רובצת גם על העם, גם על הזר, ולא רק על הכהן. דוגמה למהלך השני, רן, בתחילת פרק ב' של מסכת קידושין. תחילת פרק ב' של מסכת קידושין למדנו. הוא איש מקדש בו ובשלוחוי, הוא איש מסקדש אסבא ובשליחו, אשתה בשליחו מקדש בו מבאי. אלא מצווה בו יויסם בשלוחוי. שואל הרן, מילא הוא מצווה בפריה ורבייה, אבל איזה מצווה יש לה שנאמר לגבי המצווה בא יותר מבשלוחה? אומר הרן, יש לה מצווה כאשר היא מאפשרת לבעל לקיים את מצוותו הוא. כי שום איש לא קיים מעולם את המצווה של פריה ורבייה בלי השתתפות של אישה. אז אף על פי שאישה פטורה מפריה ורבייה, כמבוא להדי במשנה ביבוא מסדף סמך בייז, אבל יש לו מצווה כאשר היא מסייעת לו ומאפשרת לו לקיים את מצוותו, ולכן גם בה אמרו, מצווה בו יויסו מבשלוחה. אז בפרי אורביו, ודאי שאין כוונת הדברים ששניהם מחויבים. זה סותר את הסוגיה ביבו מסמך בייז, נשים פטורות מפרי אורביו. אז בפרי אורביו, כל המצווה שלה זה רק לסייע לו, וזה מעין דין ערבוס של כל יסור על הריב עם זה בזה. מה שאין כאן ביבום, יש מי שאומר שהמצווה שנכתבה לו מחייבת גם אותה. וכך הבינו שני גדול יוילם את דברי היריים, האפלו וגם החסם סויפו. אז אלה שתי הדרכים. כותב בעל אפלו לפי שיטתו, ליישב סתירה בין שתי סוגיות. חוב דלת עומד בייס במסכת קסוביס, חזל מפלפלים בריחות גדולה. איך קובעים חסקס כהונו? מה עדים צריכים לראות כדי שנוכל להחזיק שפלוני, בן פלוני, הוא כהן? והגמרא דנה, אם ראינו אדם שאוכל בתרומה, האם די בכך להחזיק שהוא כהן? ראינו אדם שעלה לדוכן, האם די בכך להחזיק שהוא כהן? והגמרא מחלקת בין אכילס תומר עלילה לדוכן. זר שאוכל תרומה חייב מיסה, אבל זר שעלה לדוכן זה רק איסור עשי. אז כתוב שם שיש איסור עשי. איזה איסור עשי יש? כותב רש"י, כוי סבוכו, אתם ולא זורים. יש קושי עצום בדברי רש"י, משום שכתבתי בכמה מקורות בספרים שלי, מצוות עשי אף פעם לא יכולה להיות גם לאו בו מכלל עשי. כאשר התורה משתמשת בלשון ציווי, ולמיתו של דבר אין כאן ציווי ואין כאן מצווה, אז אנחנו מפרשים. אז למה כתוב בלשון ציווי? זה בא ללמד לאו בו מכלל עשה. הדוגמה הכי בולטת, פסולי המוקדושים. תזבח. תזבח בא למעט גיזה. מותר לסבוח, אבל אסור לגוז את הצמר של פסולי המוקדושים. כי אין מצווה לשחוט פסולי המקדושין, אז למה כתוב תזבח? אם לא שזה בא לאסור משהו אחר, לאו בו מכלל עשה. אבל כוי סבוכס בני סבוכס זה מצווה. אתם מצווים וזה לא מצווה
אבל מי חטאיסה להפוך את זה לאיסור? אבל כך כותב רש"י. אומר בעל האפלו רעיון מדהים, והוא אומר, הכהן צריך לברך. כל מי שנמצא בבית המדרש ובבית הכנסת חייב להתברך. כשהוא עולה לדוכן, אנחנו אומרים לו, זה לא המקום שלך, אתה צריך לעמוד שם, פונם כנגד פונם, כי אתה צריך להתברך. ומה עולה לדוכן ומתייצב לצד הכהנים, הוא הפקיע את עצמו מן המתברכים, ולכן הוא עבר באיסור. כי הוא חייב להתברך, וכשהוא עולה לברך, הוא מפקיע עצמו מן המתברכים, וזה העבירה שלו. למדנו מדיב לאפלו, שזה לא רק עניין לסייע לכהן, אלא זה חיוב. הוא מחויב להתברך אם הוא נמצא שם. וכשהוא עולה לדוכן והוא לא מתברך, זה האיסור שלו, כך פירש בעל אפלו. וכך הוא מיישב סתירה, כי בשבס קופיות חסו מדברי, הזכרתו בגמורו אומר רבי יוסי. מיום אלו עברתי על דברי חבריי. יודע אני בעצמי שאינני כהן, ואף על פי כן הם יאמרו לחבריי, עלה לדוכן, הוי איסי אוי לו. כותבי מטויסס, ומה איסור יש כאשר זר עולה לדוכן? אם לא, ברכה לבטלה. אבל הקושיה הגדולה יותר, אם יש איסור בזר שעולה לדוכן, פשיטא שרבי יוסי לא היה עובר בשום איסור, משום שחבריו אמרו לו, גם כבודיו הם לא דוחה שום איסור שבתוירו. אתו ואוביחו חייבים בכבוד המקום. אז פשיטא שרבי יוסי בן חלפתא, מגדול התנאים, לא היה עובר איסור כדי לשמוע בכל חבריו. אז איך מיישבים את הסוגיה הזו עם מה שכתוב בקסובס שיש איסור עשה? אומר בעל האפלו, יש איסור רק אם יש כהנים אחרים. אבל המזר הוא הכהן היחיד בבית המדרש, והוא עולה, אז הוא לא הופקיע את עצמו מן המתברכים, כי אין מי שיברך אותם. הוא עושה מעשה קוף בעלמה, וזה פתום ממילא, אבל אין כאן איסור. כך כותב בעל האפלו לפי דרכו. אני רק מציין שזה סותר את דברי הרמו, גם ברמו וגם בדר כמושה, בסעיף הראשון בסמקוף חופחס. שם כותב הרמו שאסור לזר לעלות לדוכן, אבל אם יש כהנים שמברכים את העם, מותר גם לזר להצטרף אליהם. הרי שהרמו הבין את האיסור הזה, הפך דברי אפלו. לבד, דווקא לבד זה האיסור, אבל אם יש כהנים אחרים, אז אין כל איסור. מה פשר דברי הרמו? מה זה משנה אם זה או ביחד עם אחרים? כותב אחסם סויפו, בהערות השוכנוח, שם במקום מסמקוף חופחס, סברה מטמיעה, סם סויפו כותב, אם יש כהנים אחרים שעולים לדוכן ומברכים את העם, אז גם ישראל יכול להצטרף אליהם ברוב עמד על הסמלך, יש בזה ידעו מצווה. כך כותב אחסם סויפו, וכשם שכתבו הראשון, מי שמוסיף מין חמישי בדלת מין, הם עובר על בעל תויסף. אבל מי שמוסיף הדסים משום יופיים, אין בזה איסור, כי זה הידו מצווה. כך גם ביסור שעולה לדוכן עם הכהנים. והמשוואה הזאת לוקה בתארתי. אני לא כל כך מבין מה הדמיון. קודם כל, וכי יש הידו מצווה כאשר זר עולה לדוכן, ברוב עם הדרס מלך זה רק כאשר אנשים מקיימים מצווה ביחד וכולם משתתפים אחים במצווה. אבל מי שמעמיד פנים ועולה למעלה ואין שום תוקף וחשיבות בברכה שלו, לא שייך למצווה הזו, מה שייך ברוב עמד עדס מלך. ברוב עמד עדס מלך זה לא עניין של אסתטיקה, זה חשיבות כאשר רבים ביחד מקיימים מצווה. איזה הידור, איזה ברוב עמד עדס מלך יש כשזר עולה לדוכן והוא לא שייך שם. ושנית, מה הדמיון בין האיסור של בעל תוסף לאיסור של זר שעולה לדוכן? ההיגיון של הראשונים לגבי הוספת הדסים מאוד פשוט ומאוד מוצק ומאוד ברור. יש מצווה להדר את המצוות, ולכן הדסים שמוסיפים לשם הידור אינם תוספת על המצווה, אלא הם תוספת בגוף המצווה, מהדרים את המצווה ולא מוסיפים עליה. בעל תוסף זה רק כאשר אתה מוסיף על המצווה דבר זר, דבר שהוא לא חלק מן המצווה. אבל הידו מצווה זה חלק מן המצווה, כך מחשיבים את המצוות. מה זה קשור לזר שעולה לדוכן? אבל נדהמתי אחרי שנים רבות כשראיתי בסידור רב נפתולי הרץ, אחד הסידורים החשובים ביותר שיש בבייס ישראל, זה סידור רב נפתולי הרץ, נוסח הארי, סידור לפי הקבלה. הסידור הזה נתפס לראשונה בשנת שין חוף, לפני 462 שנה, אחד הספרים החשובים בנוסח הארי.
ובברכס כהנים הוא כותב ממש כדברי הסמסויפר, והיה חידוש עצום בעיניי. שאם יש כהנים שעולים לדוכן, מותר גם לאיסור להצטרף אליהם ברובע מדרס מלך. אז אני תמה גם על רב נפתול הרץ ולא רק על הסמסויפר, אבל בכל זאת אני יותר נרתע לאחור כשיש עוד מקור קדום כל כך, אחד מחשובי המקובולים. ואף על פי כן, אני הקטן לא מבין את הדברים. אבל מכל מקום, אף לא אומר הפך דברי הרמ"א. והוא אומר, כל האיסור זה רק כשיש כהנים. ולכן אתה מפקיע את עצמך מן הברכה, אבל כשאין כהנים, אין כל איסור, כך מחדש אף לא לפי דרכו. יש במכתב התורה של הרבי מגור, האמרה אמס, ורטל נחמד. זה רק ורטל, אבל זה נחמד. רבי יוסי בן חלפתא אומר, שני מאמרים, שבס קוף יוד חסמת בייס, מיום האלו עברתי על דברי חבריי, יודע אני בעצמי שאני כהן, ויאף על פי כן הם יאמרו לי חבריי, עלה לדוכן, הוי יסי יוילה. ועוד, אמר רבי יוסי בן חלפתא, מיום האי לא אמרתי דבר וחוזרתי לאחוריי. רש"י מפרש, פיו וליבו שווין, מעולם לא דיבר לשנהורה ורחילוס. הרבה בני אדם, רוב בני אדם, אולי כל בני אדם, לפעמים אתה אומר משהו ואתה מסתכל מסביב מי שומע. כי אתה לא, אם פלוני שומע אתה לא יכול לומר את זה, אם אלמוני נמצא ואולי הוא ישמע אתה לא יכול לומר את זה. רבי יוסי אומר, מעולם לא הייתי צריך להסתכל אחורה מי שומע כשאמרתי דבר. אומר האמרה אמס, אולי שני המאמרים האלה הולכים ביחד. רבי יוסי בן חלפתא אומר, הוי יסי יוילה, אבל זה עבירה. הוא אומר, מיום אלו אמרתי דובה, רק חזרתי לאחוריי. לא בירכתי, ככה שלא בירכתי ברוך לבטור, רק הסתובבתי אחורה ועשיתי מהידיים כמו הכהנים, אבל לא אמרתי דבר, ולכן לפי התויסס בשבס קופית חש שכל האיסור שזר שעולה לדוכן זה רק ברוך לבטור, אומר רבי יוסי, עליתי לדוכן כי חבריי ביקשו ממני, אבל מיום אלו אמרתי דבר, לא בירכתי ברוך לבטור, רק חזרתי לאחוריי. עמדתי שם ועשיתי את ההצגה, אבל ורטל נחמד. אני לא חושב שזה, אף אחד מהראשונים לא אומר שזה פשט ברבי יוסי, כמובן, ורטל. ואם כבר בוורטל, חסקינן, אני צריך להסתייג גם ממה שכתוב בתורת תמים על בורך אפשטיין. בורך אפשטיין היה תלמד חוכם עצום, בנו של אורך השולחן. גברא רבא, הציעו לו הרבה משרות רבניות, אבל מרוב ענוותנותו, הוא לא רצה לשמש ככלי קודש, הוא היה בנקאי, וחיבר ספרים חשובים. והוא רוצה לטעון שרבן ירוחם יש לו גרסה אחרת בגמור הזו של רבי יוסי. כי רבן ירוחם בהקדמה שלו כותב בשם רבי יוסי, מיום אלו עברתי על דבר חבריי, יודע לי בעצמי שאינני כדאי, ואף על פי כן, הם יאמרו לי חבריי, עלה לדוכן, הוי יסי יוילה. אומר התורת מימו, שהגרסה של רבן ירוחם היה, לא מדובר בכלל בנשיא הסכמיים בברכס כהנים, אלא אני יודע שאני לא תלמיד חכם גדול, ואני לא ראוי לדרוש לרבים, ואני לא ראוי להיות, נעמוד בשער בת רבים ולדרוש, אבל חזקו עליי דברי חבריי, והם יאמרו לי עליי, הייתי עולה והייתי, אין שום גרסה אחרת בדברי הגמור. אם רש"י ותוסס ורמב"ן ורשב"א ור"ן וראש לא מביאים גרסה אחרת, וזה לא מופיע בריף, ובשום מקום אין גרסה אחרת. היום יש לנו את השאסים החדשים, מויז והודו ושאסים אחרים, ויש לנו את כל הגרסאות של שאס וילנה ושלס סלוויטה ושאס וינציה וכל השאסים. אין גרסה אחרת. ברור כשמש שרבן ירוחם עושה פרפרזה מדברי רבי יוסי בדרך מליצה, והוא כותב בהקדמה שלו, ברוב ענווה, אני לא ראוי לחבר ספר כזה, אני לא ראוי, קטונתי, מלחבר ספר הלכה לדוירי סוילום, אבל חזקו אליי דברי חבריי. יודע אני בעצמי שאיני כדאי, אבל הם יאמרו לי חבר, וברור שרבן ירוחם כותב את הדברים כלפי עצמו בדרך מליצה, אבל זה מה שכתוב בשתי הגמרות, ואלה הדרכים ליישב שדברי חז"ל לא יסתרו אלה את אלה. אז אמרתי, שתי דרכי עבורם בדברי חרדים. של אפלו וחסמסויפה מצד אחד, רבי יותר סעד מצד שני, ואני מפקפק בשתי הדרכים גם יחד. קודם כל אני רוצה להסביר, וכתבתי את זה באריכות בכמה מקומות בספרים שלי, אולי גם במנחסו של קלולי אמיצס, אני כבר לא זוכר מה אני כתבתי איפה ומה אני אומר איפה.
אבל כמה מקומות בספרים שלי הסברתי, מה בין ייבום לפרי או רביו? הם לא דומים זה לזה. ביבום המצווה רובצת על איש זה ועל אישה זו. הוא לא יכול לקיים את מצוות, את מצוותו אלא בה. ולכן מאוד מתיישב על הלב ששניהם בכלל המצווה. הוא צריך לייבם והיא צריכה להתייבם. כי המצווה רובצת עליהם ולא על אחרים. יש מצב שיש כמה אחים. ואחד מהם צריך לייבם. גם כשיש כמה יבמות, רק אחד מהם צריכה להתייבם. והם כאילו שליחים של הנשים, אבל עדיין יש יובם מסוים ויבומה מסוימת. אותו דבר בתשובו. אין לנו למי לשוב אלא לקודש ברוך הוא לבד, ואין מי שיקבל אותנו אלא הוא. ולכן בדוגמאות האלה מסתבר לומר ששניהם בכלל המצווה ממש. בפרי ורביו אדם יכול לקיים את המצווה שלו על ידי כל אישה שבעולם. אין אישה מסוימת שמשועבדת לו, שדווקא על ידה הוא צריך לקיים את מצוותו, ולכן כאן, יותר מסתם וכדברי הר"ן, שכל המצווה שרובצת עליה זה רק בכך שהיא מסייעת לו ומאפשרת לו לקיים את מצוותו. ולפי זה, ביחס כהנים דומה יותר לפרי ורביו ולא ליבום או לתשוב. ולכן לא כל כך מסתבר כדברי בעל האפלו שהמצווה רובץ ממש כחובה גמורה על ישראל. גם מהדרך השנייה אני מסתייג, כי למיתו של דבר הכהנים לא צריכים שאף אחד יסייע להם. הם עולים לדוכן גם בבית הכנסת שכולו כהנים, ואף אחד לא נמצא מולם, והם מברכים לעם שבסודיס. והם מברכים עם ברכה, הרי שעדיין הם מקיימים את המצווה בשלמות, אף על פי שאין אף אחד שעומד מולם. ואם כן, יש לפקפק בשני הדרכים, ולכן אני מציע דרך שלישית, והיא מאוד מתיישבת על ליבי. אני חושב שכל כוונס היראים, כשהוא כותב שגם הישראל שמקבלים את הברוכה בכלל המצווה הוא, אם הקודש ברוך הוא לא רוצה שנתברך, למה הוא ציווה על הכהנים לברך? וכי יש סברה פשוטה מזו. קודש ברוך הוא ציווה לכהנים לברך את העם כי הוא חפץ שנקבל, שנתברך מפי הכהנים. וסומי ישמי על בני ישראל ואני אבורכם, לפי פירוש אחד בגמור, ובכלל זה ברכת השם. והכהנים הם רק כמו צינור, אמצעי, מדיום, להציל את ברכת השם על העם. ולכן זה רצון השם, זה רצון התורה. וכל תלמידי הוותיקים יודעים על היסוד הגדול הזה של רצון השם. המצווה כמצווה עשה רובצת על הכהנים בלבד. הם שנצטוו לברך ולא זולתם. והם גם לא צריכים לשום סיוע כדי לקיים את מצוותם, כי הם מברכים גם אותם שבסודיס. אבל נראה לי ברור ופשוט. כך נראה לי ברור ופשוט. שאף על פי שגם עם שבסודיס מתברכים, אבל יש תוספת ברוכה על אלה שעומדים פונים כנגד פונים. חייב להיות כך. שרי חזל דרשו מן המקראות, כוי סבורכו, בכל רם, קודם עמדה בלחב אלוהי, פונים כנגד פונים. הם אין שום מעלה לאלה שעומדים מול הכהנים, אז מה כל הדין הם האלה? בלאו הכי, כולם מתבחים, עם שבסודויסט. יתרה מזו, הכהנים לא יכולים להתחיל ברכה עד שתכלה אומן מפי כל הציבור. ושואלים הפויסקים, למה צריך להמתין לכולם? כי העם, הישראל, הם צריכים לכוון לברכות. למה הם צריכים לכוון לברכות? הם גם עם שבסודס מתברכים. ולכן נראה אני הזדהיתי. עיקר הברכה נאצלת על אלה שעומדים פניהם כנגד פני הכהנים. והכהנים מברכים אותם. הברכות מקרינות גם על עם שבסודס. במחסו של קורונה, כבר לא זוכר באיזה הקשר, אבל באחד התשובות שבספר החדש, מנחסו של הקורונה, יש לי ויכוח עם רב מוישה, עם האיגרס מוישה. רב מוישה אומר, עם שבסודוי זה רק בני הקהילה, בני העיר. הם בכלל הברכות של הכהנים, ולא אלה שבמרחקים. ואני חושב, עם שבסודוי זה כל העולם כולו, מייחד תייסה להגביל. אני חושב, עם שבסודוי זה בכל השדות שבעולם, עם שבסודוי זה כל מי. כל העם כולו מתברך על ידי הכהנים בכל אתר ואתר, ולא כדברי רב מוישה שכוונה רק לבני העיר או בני הכנסת או אלה ששייכים לציבור, אבל בין כך ובין כך, זו ברכה משנית.
עיקר הברוכה הוא על אלה שעומדים מול הכוינים כאודם עמדה ולחווי אלוהי פונים כנגד פונים, וזה הכוונה שגם הישראלים הם בכלל המצווה. הם מקיימים את רצון השם כאשר הם מתברכים מפי הכוינים, כי אילולי שהקדוש ברוך הוא רוצה שנתברך, אז מה החפץ שהכוינים יברכו? אני כתבתי את אותם הדברים, כותב הרמב״ם, זה לא הרמב״ם, אבל איפה זה כתוב? ברח לי הרגע משום שזה רק עכשיו עלה בראשי. שמצווה על האבלים להתנחם. רב חיים, איפה זה כתוב? אתה לא זוכר? אני לא זוכר, אבל כבודו לא זוכר. שמצווה על האבלים להתנחם, ורבים שואלים, מנאי לנו? ואני אומר, אם הקודש ברוך הוא לא רוצה שהאבלים יתנחמו, אז למה יש מצווה על לנחם אותם? וכי יש סברה פשוטה מזו? אז גם שם יש מי שאומר, מצווה להתנחם כדי לסייע למנחמם לקיים את מצוותם. זה נראה לי דבר כל כך מופרך. אנחנו צריכים להתנחם כדי לעזור להם לנחם. אני חושב שהם מקיימים את המצווה של ניחום בין אם אנחנו מתנחמים או לא, אבל אני חושב שהסברה פשוטה כל כך בתכלס. וכי הקדוש ברוך היה מצווה לנחם את האבלים אילולי רצונו שיתנחמו? האם הקדוש ברוך היה מצווה לכהנים לברך את העם אילולי רצונו שיתברכו? וזה כל הכוונה שגם הזר שמקבל את הברוכס בכלל המצווה. זה עיקר המצווה. לא מייסה המצווה, מייסה המצווה רובץ על הכהנים בלבד. אבל כל המהות המצווה, כל עניין המצווה, הקדוש ברוך הוא ציווה לכהנים לברך משום שרצונו שנתברך. וזה הכוונה שגם הישראלים הם בכלל מצווה זו של ברכת כהנים, כך נראה לי יותר לעניות דעתי. אז נחלקו שני גדולי הדור, רב מוישה והרב אליושיב. באיגרס מוישה, חלק ד' סמכות א', נשאל רב מוישה, מי שעומד באמצע תפילת הלחש? והשליח ציבור הגיע לברכת כהנים, כיצד עליו לנהוג? ואיגרס מוישה כותב, עליו להמתין, להפסיק את התפילה, לכוון לברכת כהנים, לא לענות אומן, כי זה ההפסק, ואחר כך להמשיך בתפילה. ראיתי מצוטט בשם מורון הרב אליושיב, אני לא יודע אם זה מופיע בתשובות שלו, שהוא סבור לו, כמו עם שבסודיס, תמשיך בתפילה ואתה לא מפסיד דבר. בדינם והנהוגויס של החזון איש כתוב שגם החזון איש הורה שיש להפסיק להקשיב לברכת כהנים ואחר כך להמשיך בתפילה. ואני חושב שהחזון איש ורב מוישה צודקים, ודאי יש עניין לכוון לברכת כהנים, כי מכל עם שבסודויס אתם מתברכים יותר מכולם, והברכה חלה קודם כל עליכם. ברכת כהנים לא בטלה כשאין אף אחד, גם בית כנסת שכל הכהנים מברכים לעם שבסודויס, אבל אלה שעומדים מול הכהנים הם מקבלים את עיקר הברכה, ולכן מצינו בהלוכה שהם צריכים לכוון. ולכן אני חושב צדקה איגרס מוישה, וכך מובא בשם החזון איש, שמי שעומד באמצע תפילת הלחש והגיעו לברכת כהנים, עליו להקשיב לברכת כהנים ורק אחר כך להמשיך את תפילתו.